ההוצאה לחינוך זה סכום רציני ביותר, מהווה 43% מסך התקציב של 2014. חומש המלוות לשנים 2014 עד 2028 עומד על סך 65,000,000.11. זה מהווה 27% מתקציב העירייה. אבל הפירעון של המלוות האלה לשנת 2014 עומד בסך הכל על 11.6. הוצאות הרווחה בעירייה והתקציב עומד על 26 מיליון, שזה סכום רציני, מהווה 11% מתקציב העירייה. בתוך התקציב גלום הנחות לנזקקים על פי חוק, שקיפות לציבור, שלא מכסים לנו אותם, 17.5 מיליון, תמיד יש פעם ראשונה, 11% מהתקציב, תמיד יש פעם ראשונה, שזה הרבה מאוד. בבסיס התקציב יש תוכנית קיצוץ בפעולות, שכר והתייעלות בסכום של 4.5 מיליון שקל. זו הצעת התקציב של הנהלת העיר, וזה גם התקציב המעודכן ל-2013. אם חבר מועצה רוצה להתבטא בנושא הזה, מוזמן. בבקשה, משה. קודם כל, ערב טוב לכולם. אני רוצה לשאול כמה שאלות לגבי התקציב, וקודם כל הערה לגבי פרוטוקול ועדת כספים. לצערי, פרוטוקול ועדת כספים לא משקף ב-100% את כל מה שנאמר, ואני מבקש שתהיה הקלטה להבא בישיבות ועדת כספים. לגבי, או שתתמללו את זה כמו שצריך, או שתכתבו את זה כמו שצריך. כל הפרוטוקול אתה מוזכר. אני יודע שאני מוזכר, ויש דברים שאני הסתייגתי ולא נרמה, אבל לצורך העניין. לגבי התקציב אני רוצה לשאול מספר שאלות. תקציב 2014 לעומת תקציב 2013 גבוה בכ6.5 מיליון שקלים. מצד אחד. מצד שני, אתם העליתם את הארנונה במעל 9 מיליון שקלים. יש פה פער, חשבון פשוט של 2.5 מיליון שקלים. תנו לי להסביר למה הציבור צריך לממן את הגירעונות של העירייה. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, עם כל הכבוד, ואני אמרתי את זה בישיבת ועדת כספים, זאת טיוטת תקציב שבמקרה הטוב היא מצגת. היא מצגת שאיננה מקיפה את כל הנתונים, היא מאוד מאוד נכה, היא מאוד לא משקפת את המציאות, היא חסרה בו המון נתונים של התקציב, הרבה כתוב על הכנסות, לא הרבה כתוב על הוצאות, אין פה את מצבת כוח האדם לשנת 2014. אני רק רוצה להראות לכם לשם השוואה, זאת טיוטת תקציב עיריית חיפה. עכשיו תבואו תגידו לי, עיריית חיפה זה 1.5 מיליארד שקל. אני אגיד לכם שהדבר היחיד שצריך להשתנות זה פה המספרים, לא עמודים. ככה מגישים תקציב לחברי מועצה, אם רוצים שחברי המועצה אכן ישקלו, יבדקו, יעריכו את הדברים ויתייחסו נאמנה לתפקידם. תודה. אני רוצה רק להעיר הערה אחת לדברים שלך. זה לא שבארנונה מכסים את גירעון העירייה, אלא ארנונה מהווה את תקציב העירייה לפעולות שאנחנו עושים. עכשיו ענת תענה לך לעניין. קודם כל, מבחינת החוברת, להציג משהו עבה לעומת משהו דק, זה לא אומר שהרבה דפים זה משהו איכותי יותר. אני לא יודעת מה כתוב בחוברת, אבל מבחינת החוברת פה, זו חוברת די שנים מפורטת, עם כמה וכמה עמודות, מעט מאוד גרפים יש בחוברת. גרפים, זה החוברת פאורפוינט. חולקה פה גם לכל החברים פה, גם לחבר'ה העיתונאים. יש פה סקירה נרחבת, גם תשקיף של דוחות כספיים מבוקרים של שנים קודמות, גם פירוט סעיפי הוצאות, סעיפי הכנסות לפי פרקים, לפי סעיפים, סעיפים תקציביים,
פירוט לפרטי פרטים. כל מנהל פה שיין בחוברת יוכל למצוא ישר מה הוא מתוקצב, ברמה אפילו של 30 ו-20 ו-15,000 שקל. ברמה של תמיכה פרטנית לכל דבר ודבר. זה דבר ראשון. דבר שני, מבחינת הארנונה, יש פה הצעה של להעלות גם באחוז האוטומטי וגם בהעלאה חריגה. מצד שני, התקציב לא עלה בכולם, בגלל שיש פה בעצם תוכנית התייעלות של 4.5 מיליון. יש לנו תוכנית מפורטת לפרטי פרטים, כבר התחלנו בפגישות עם קבלנים, עם פעולות להוזיל עלויות, ואנחנו ממש כבר עובדים, כבר מינואר להתחיל להראות הוזלה בכל סעיף. תודה. פסקה קטנה ברשותך. מישהו רוצה עוד להתייחס? הוא יודע להצביע, תאמין לי. הוא הצביע. אתה רוצה לדבר, אלון? לא, בסדר. עוד מישהו? פנחס? כן. בבקשה. טוב, קודם כל, אני רוצה לברך על העלאה שהייתה בתקציב של תרבות תורנית מ-350,000 ל-500,000, אבל עם זאת אני חושב שזה עדיין לא מספיק. העירייה מוציאה על תרבות, לפי מה שאני ראיתי פה בחוברת ולפי מה שלא ראיתי, כמה מיליונים טובים, ובהחלט הרבה מיליונים, ואני עשיתי בירור בעיריות פה מסביבנו, שחלקם... איפה במג'ד-אל-כרום? מה? לא, בנהריה, בעכו, שהתקציבים שם קרובים לסדר גודל של 1,000,000 שקל. אבל בכל זאת, אנחנו לא נתנגד לתקציב בגלל זה, היות ויש נכונות כן ללכת לקראת העניין הזה. אני מקווה שבאמת הנכונות תהיה כזאת שבאמת תביא לידי ביטוי את הגודל של הציבור שצורך את התרבות הזאת וייתן לו מענה לדברים שהוא צריך. תודה. אני חושב אוקיי, בבקשה. אני חושב שלראשונה התקציב של תרבות תורנית, שזה כבר לא תקציב תרבות תורנית, אלא זה חלק מתקציב כולל של כל התרבות בעיר. לראשונה מי שיהנה מהתקציב הזה, זה כל תושבי העיר. זה לא רק ציבור מסוים ולכן הסכום הזה, ולכן התוכנית שעוד מעט שבהמשך תוצג, תוכנית לחינוך ולערכים לכל תושבי העיר, ואני מדגיש, לכל תושבי העיר. כל הכבוד לך. אני רוצה לברך את ענת ואת הצוות על העבודה ועל התשובות, זה דברים שלא היו ברורים. לי זה נוח לקרוא ככה תקציב. כמו שקראתי הרבה בעבר, אבל זה היה לי נוח וזה היה לי ברור, וישבנו על זה לא מעט. מה שלא היה ברור שאלנו והתייעצנו, וקיבלנו תשובות לכל דבר בצורה מאוד מפורטת, אז תודה על זה. במבט הראשון שלי בתקציב אמרתי, צריך להגדיל את תקציב החינוך. צריך להגדיל, התקציב הוא גבוה, אבל אז היינו ביומיים אחר כך בפגישות בכנסת, ובין היתר נפגשנו עם סגן שר החינוך, והתחנתי איתך עדי על הפגישה הזו, והוא התחייב על הקצאה של משאבים לא קטנים שאנחנו נתבשר עליהם בהמשך. אני עוד לא יודע ואני עוד לא רוצה גם יותר מדי לפרט עד שזה לא יהיה מוחלט ועד שזה לא יהיה רסמי, אבל תקציבים שיופנו בעיקר לגליל ובעיקר עוד יותר לעיר כרמיאל, אם זה בפרויקטים ותוכניות חינוכיות, אז השני ערוכים לקבל אותם. תודה רותם. טוב, אני מביא את זה להצבעה. אני תדאג שגם התקציב הזה יגדלו כל תושבי העיר. משפט אחד. בבקשה. בישיבה הקודמת אתם אמרתם שלקראת ההצבעה על התקציב אתם תבחנו דרכים להפחית מהעלייה בארנונה ולמצוא דרכים חלופיות. אמרתם את זה, זה מופיע אפילו בפרוטוקול של ועדת הכספים. אמרנו שנביא התייעלות. זו תוכנית ההתייעלות שלכם? שנייה, יש תוכנית מפורטת שהוצגה... ולא עניתם לי על נושא מצבת כוח האדם. ולא עניתם לי גם על נושא מצבת כוח האדם. טוב, אני מביא את זה להצבעה רבותיי. מי בעד הצעת התקציב לשנת 2014 בסכום של 244 מיליון שקלים, נקודה 08, ירים את ידו. מי נגד? אוקיי. בשעה טובה, העברנו את תקציב העירייה לשנת 2014. תקציב רע מי על התקציב המעודכן מה היית אומר? לשנת 2013 על סכום
של 237.43. מי בעד? ירים את ידו. מה זה? מי נגד? סליחה, לא שמענו. נגד המעודכן, סיום שנת 2013. מאשרים שני על תקציבים. הסכום הזה. אני לא ראיתי את זה. אין אתה נגד. מעודכן מישהו נמנע? לספטמבר. מישהו לספטמבר. נמנע? ענת, אני מבקש לא לנהל שיחה. לספטמבר קיבלנו. מישהו נמנע? אני נמנע. אתם נמנעים. 2 נמנעים. איך? אוקיי, אנחנו עוברים איפה לישיבה הבאה. התקציב מאושר? אני אתה מקליט, בישיבה, תסתכל בהקלטה, מגיד. תרשו לא לי, באמת. בפתח הישיבה, אנחנו נועלים את ישיבה חבר'ה, הראשונה, אני ההתנהלות עובר לישיבה מצחיקה, מדינית. מבישה, מי אל נגד? תיתן לנו מכובדת. ציונים. אל תיתן לנו ציונים. מצחיקה, מבישה, לא לא באנו ללמוד מכובדת. אצלך. זה הכל. תירגע. רבותיי, שוב. אני פותח את הישיבת מועצת העיר הרגילה, ולפני שאנחנו ממש נכנסים לישיבה, ביקשתי ממהנדס העיר להציג בפני חברי מליאת העיר את תוכנית הבינוי העתידית של העיר עם כל מה שקשור בפיתוח העיר. אייל, בואו נקוץ הצידה. שולי, טיפלת. שנה בוחרים אותנו כל שנה, והוא בא לחנך אותנו. כל 5 שנים. כל שנה... 5 שנים. זה לא בסדר. 5 שנים. דבר אלינו בכבוד. 5 שנים. אנחנו לא לא... כל שנה. לא, אתה לא מדבר בכבוד לחברי. ממש לא בכבוד. ממש לא. אני דיברתי אליך. אתה מדבר, אני חלק סליחה, אנחנו מהמנגנון. מדברים, אנחנו מנהלים דיאלוג. לא דיברנו. ממש לא מכבד. לא מכבד. צר לי. צר לי? אתם כנראה לא מסתכלים על הראי ואתם אנחנו לא מבינים מסתכלים מה על אתם הולכים עושים. לבחירות. אנחנו רואים מה שכתוב במעריב היום. אולי תקרא מה שכתוב במעריב. אני יודע מה כתוב. תקרא מה כתוב במעריב. שנים תדבר. אחרי שקראנו מה כתוב במעריב, אתה לא יכול להטיף מוסר. סליחה. טוב, רבותיי, תנו למהנדס העיר, עשו פוליטיקה עכשיו. תקשיב. הוא פוגע, נפגע. אותי לפחות יודעים לקרוא ולכתוב את השם שלי בתוך העיתון הארצי. אני לא זוכר מתי פעם האחרונה רשמו את שלך. לא לחיוב. אני לא צריך שירשמו את השם שלי כמו שכתוב במעריב, סליחה. חמוד שלי. זוזו. תסתכל על המצגת. אני אסתכל על המצגת. כן, אבל מה, למה להרוויח? תתחיל להירגע. אני פגשתי להציג את היעדים האורבניים של העיר, ומי שאחראי על היעדים האורבניים זה מנהל ההנדסה. יעדים בהבדל ממטרה זה דבר שמה שמוגדר שאפשר להשיג אותו בטווחי זמן שונים, חלקם הם טווחים ארוכים יותר, חלקם טווחים קצרים יותר. המטרה עצמה היא פיתוח כרמיאל, הפיתוח הפיזי של כרמיאל בקשר למנהל ההנדסה. היעדים נקבעים גם על ידי ראש העיר, על ידי מועצת העיר, וחלק מהיעדים גם נקבעים ביוזמת מנהל ההנדסה. הם יכולים להיות תוכניות מתאר, הם יכולים להיות תוכניות נקודתיות, הם יכולים להיות פרויקטים שאנחנו מציבים לעצמנו, והם יכולים להיות יעדים שבכלל הם יעדים ארציים, כמו הנושאים הראשונים שאתם תראו שאנחנו משולבים בהם. באופן עקרוני, יעדים זאת הכניסה הראשית, תחנת הרכבת היא פה למטה, אזור של תעשיית הייטק משרדים וקומה מסחרית, אזור הכניסה שיאופיין במבנה מאוד גבוה, מבנה הציון דרך של הכניסה, זה מרכז הקליטה, וכל האזור הזה יעבור שדרוג שישלש את שטחי הבנייה שאמורים להתרחש בו, וכמובן שיהיה בו שילוב של שימושי קרקע, בין אם זה משרדים, תעשיית הייטק, מסחר, שירותים, בילוי, וגם אזורי מגורים בחלק היותר דרומי של המער. הרעיון הוא לעשות מרכז שהוא פעיל גם ביום וגם בלילה, והוא עתיר פעילות ומושך קהל גם מתוך העיר כמובן וגם מחוץ לעיר, והוא נשאר רבות על מיקום תחנת הרכבת. יש פה עוד 2 מבטים, אנחנו לא נתעכב הרבה, אתם יכולים לראות רק שאנחנו שומרים מאוד על יער צה"ל כפי שהוא, ואנחנו בעצם מחבקים אותו מכל הכיוונים.
זאת הכניסה הראשית כפי שהיא תיראה כשיוקם המבנה המרכזי. בגדול יהיו פה כמה שינויי תנועה מאוד מעניינים, שאחד מהם זה שהתנועה לרכבת תהיה מכביש צידי מכאן, רחוב כלנית יקבל חיבור נוסף, כל מערכות התנועה יהיו כאלה שהם יזינו את המבנים מאחורה ולא מרחוב החרושת. ברחוב החרושת תהיה רחוב שיהיו לו דפנות שאפשר ללכת לאורכם ובתי קפה ואירועים אחרים, אבל לא יהיה שם מצב של כניסות אל תוך המגרשים. אפשר לראות פה ככה במהירות צירי ההליכה לרגל, קשרים מהחלק הצפוני מהדרומי לצפוני ומהרכבת לאזור המער. מאוד חשוב לנו לאפשר פה גם תנועה רגלית טובה, גם תנועת אופניים וכמובן תנועה של תחבורה ציבורית, וכמה שפחות לעודד רכבים להגיע לאזור הזה. זה מבט אחרון, אנחנו רוצים שהאזור הזה ייראה גם מכביש 85, זאת אומרת שמי שיעבור בכביש, גם הוא יראה שיש פה עיר ושיש פה מבנים ונוכחות אורבנית חזקה. אנחנו מתכננים, למעשה גמרנו לתכנן את הר כרמי לפני כשנה וחצי, התוכנית קיבלה תוקף. כרגע נערכים לביצוע עבודות תשתית ראשוניות יחד עם משרד השיכון וגורמים אחרים. זו תכונה שתכיל 2,600 יחידות דיור על ההר, בנוסף ל-1,500 שכבר קיימות בשכונת גבעת רם. השכונה תתבסס גם על חיבור נוסף, כמו שאמרתי קודם, לכביש 85, על מנת שניתן יהיה לבצע את כולה. זה בעצם העתודה העירונית לבנייה החשובה שיש לנו בשנים הקרובות. הבנייה היא בשיפועים גדולים של 25-35%. לאורך נשיאי ישראל צפיפות יותר גבוהה, על ההר בתים מדורגים צפיפות יותר נמוכה, ו-260 יחידות דיור של בנייה עצמית או בני ביתך. זאת מתכונת החיבור שתהיה לכיוון המפלפון של מטבחון. נושא נוסף שאנחנו עוסקים בו, כמובן שאנחנו משלימים בניות ברמת רבין, יש לנו עתודה של 750 יחידות דיור להשלים, ועוד מספר שכונות שכבר עברו תהליכי טבע כמו משול חצה ואחרים, שיאפשרו לנו לבנות בשנים הקרובות לפחות בין 2,000 ל-2,500 יחידות שחוסכות מים, מקבלים על זה פרסים כל שנה ומנצלים את הכספים האלה להתייעלות נוספת. אנחנו נמשיך להשקיע בעיקר בפארקים הגדולים, בפארקים האינטנסיביים, בנקודות החשובות, אבל לאט לאט אנחנו עושים תהליכים של התייעלות. ואיפה שאנחנו משאירים שטחים טבעיים, למשל פה ברבין, אז הדברים לא נראים הרבה פחות טוב, הם נראים פשוט אחרת, וכשמסתגלים אליהם הם נראים נהדר עם הצמחייה העונתית שלהם. יש זמן משוער לכל זה? זה קורה כל הזמן, זה לא יקרה, זה כל קורה. החלום הזה. זה אמרתי, זה דבר שקורה, הוא קורה כבר מזה כמה שנים, הוא ממשיך לקרות גם הלאה. כל הזמן, כל שנה עוד ועוד דונמים הופכים להיות כאלה. זה מה שיקרה אם לא נשקיע כל שנה את הכסף שצריך בכבישים. אנחנו משקיעים כל שנה כמעט מיליון שקל בשיקום כבישים ונמשיך גם הלאה. תודה לאייל. אני רוצה לומר פה שבקרוב, אייל, יש תאריך נכון לתוכנית המתאר? אנחנו בערך בין חודש לחודשיים אנחנו אמורים להציג את זה בוועדה. אנחנו נציג את זה, תוכנית המתאר, וזה יהיה פתוח לציבור, גם לשמוע וגם להעיר הערות של העיר. שתי שאלות רק שתי שאלות. לא, זה לא. סקירה עכשיו. שתי שאלות, זה לא קשור לזה. לא, אני רוצה... אין פה ויכוחים אבל. אין פה ויכוחים. מה זה? אני לא הולך להתווכח, אני רוצה להחמיא לו קודם כל. דבר ראשון, יישר כוח. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת. גם לנו תחמיא, אנחנו חברי מועצת העיר מאשרים את זה. שנאשר את זה. לא, שנדון בזה. האם יש התייחסות לשכונות הוותיקות בתוכנית עתידה להגיע? אבל בגלל שדיברתי מהר זה אולי היה מובלע. יש לך אפשרות להגיש שאילתה, תקבל תשובה מלאה. אני רוצה להמשיך בישיבה. זה לא נושא, רציתי שמהנדס העיר... אני הסרתי היום שאילתה בנושא הבינוי. תתפלא לשמוע, כדי לדון בזה. אני אענה לך. אז תענה לי. מה הבעיה? בוודאי, איזו שאלה. אני פותח את הישיבה. יש לנו שאילתות. השאילתות מונחות לפניכם.
אתם רוצים שנקרא אותם או שנאשר את מה שכתוב? יש גם שאילתה וגם תשובה. אוקיי. אפשר לקרוא פה את התשובות גם? אם אתה רוצה לשאול שאלה, מי שאל אותה? את רוצה לשאול שאלה נוספת? לא, מתוך השאילתות עצמן. מה זה מתוך השאילתות? שאילתות שהגשנו. הפרוצדורה של שאילתה, שמגישים שאלה, מקבלים תשובה. ואת זכאית לשאול שאלה נוספת שקשורה לעניין. זה הכל, זה לא פתוח לדיון. אז לצורך העניין, יש לי מה לומר, התשובה היא לא ממצה. בסדר, אני מודה לך על רגע, אני מבקש אבל שתקרא את התשובה, עדי. שאילתה שנייה. עדי, מן הראוי ונהוג, לא, סליחה, נהוג שאדוני, כבוד ראש העיר, יקרא את התשובה. אני מבקש, תקרא את התשובה. אני חושב שכולם יודעים. אני לא יודע, אני רוצה לשמוע אותך, קורא את התשובה. אני אקרא גם את השאלה, היא תקרא את השאלה, ואני רוצה לשמוע את התשובה, מפיך. כן, בבקשה. סיוון. כן. רק את התשובה. אני מבין שאני צריך לחייך עכשיו, כי אתה מצלם אותי. אני אמרתי שאני מצלם. בסדר, אז תגיד לפחות. אתם רגילים להקליט בסדר, אז לפחות תגיד ש... אני אמרתי מלכתחילה שאני לא מוותר על זכותי. אני רואה את הטלפון שלך מכוון אליי. אמת, 3 מכוונים אליך. אוקיי, מנחם. אני ביקשתי ממך אבל לענות. אני מעביר את הזכות למנכ"ל. אז אני מבקש לשאול את כבוד היועץ המשפטי. היועץ המשפטי לא מנהל את הישיבה, אבל אני שאלתי אותך שאלה. ואני אומר לך שמנחם יקריא את התשובה. זה לא נהוג. מה שנהוג זה שראש העיר עונה על שאילתות, לא המנכ"ל. אני אקריא את התשובה של ראש העיר לשאילתה הראשונה. אני אשמח להעלות אותה קודם. אני אשמח להעלות אותה קודם. יש פה גם אנשים נוכחים שלא מודעים. זה הסדר. את מעלה את השאילתה. תודה רבה. זה עוד לא בעיתון. בבקשה. טוב, אז השאילתה הראשונה נוגעת במישרין לשני אירועים שאירעו בחודש דצמבר האחרון, חריגים לכל הדעות. אנחנו טוענים שהם גם סוכנו את שלום הציבור, היוו מטרד של רעש, חסימת דרכים. אני באופן אישי שנקלעתי לאחד מהם, לא ידעתי כל כך במה מדובר, הייתי בטוחה שמדובר באינתיפאדה, זה היה פשוט מפחיד, הרגשנו תחת איום. אבל מה השאילתה? אוקיי. הראשון היה ביום 7 לדצמבר, התקיים מרוץ מכוניות, פרוע, לא מאושר מן הסתם, ולקחו בו חלק מאות, אם לא יכולה להעריך גם כ1,000 צופים ובעלי רכבים. הייתי שם, 1,000 לא הייתי. אני הייתי שם חצי שעה, כמה היו? כנראה שהגעת אחרי אני רוצה לומר שאני הייתי שם בפקק חצי שעה ולא יודעת אני הייתי מספר. אבל יש לי אלייך בקשה. אבל היא לא מקריאה שאילתה. את צריכה להקריא. אני אקרא את השאילתה. אוקיי. ביום שבת 7 לדצמבר 2013 התקיים מרוץ מכוניות פרוע ולקחו חלק עשרות רכבים ומאות צופים. מרבית הצופים ובעלי הרכבים היו בני מיעוטים מהיישובים הסמוכים. ביום שישי 20 לדצמבר התקיימה הפגנה באישור משטרת כרמיאל, בה לקחו חלק מאות בני מיעוטים שאינם תושבי כרמיאל ונבחרי ציבור מהמגזר. האירוע גרם לשיבושים רבים בשגרת הציבור. העובדה שניתן לאירוע שכזה אישור להתקיים ביום שישי מוזר גם הוא. באירוע הונפו דגלי פלסטין, הוא היווה מטרד סביבתי לדיירי השכונה, שיבש את נתיבי התחבורה בעיר, היה אירוע בעל גוון לאומני לכל דבר. אנו מבקשים מראש העיר לקבל תשובות לשאלות הבאות. שאלה ראשונה, כיצד נותן ראש העיר במה להתססה פוליטית לאומנית בלב העיר? שאלה שנייה... קלשניקוב ולא לתת להם. אני קוראת או את קוראת? מי מאיתנו? אוקיי, תודה.
האם ננקטו כל האמצעים על ידי העירייה למנוע את מרוץ המכוניות שסיכן את התושבים? שאלה שלישית, כיצד מתכוון ראש העיר להתמודד אחת ולתמיד עם סוגיית שכונת רמיה ולהביא לסיום הקונפליקט, להביא לפינוי השטח ולזירוז הבנייה במתחם? שאלה רביעית, כיצד מתכוון ראש העיר לשמור על צביונה היהודי של העיר? שאלה חמישית, זה כל שאלה זה שאילתה. לא, כל השאילתות הן שאילתה. כך גם הייתה התייחסות בתגובה. כיצד תמנע את האפשרות מצעירים פורעים מהכפרים הסמוכים להיכנס לעיר? כיצד תמנע את התנהגותם הבריונית, את ההתנכלות הבוטה כלפי נערות צעירות תושבות העיר? כיצד תתמודד העירייה עם סוגיית היריות והזיקוקים המגיעים מהכפרים הסמוכים המהווים את מטרד ואיכות חיי התושבים? וכיצד בכוונת ראש העיר להתמודד עם רעש המואזין מהמסגדים המטריד את מנוחת תושבי העיר? תודה רבה. אני רוצה לפני שאני מקריא, תצטרפו למפלגת ליברמן נסדר את העניינים כמה שיותר. תפקדי אותנו. אנחנו נעשה כמה שלטים, נעמוד שם בפגישות. אני מבקש לפני שאני מקריא את תשובת ראש העיר להתייחס לגופו של עניין לנושא השאילתות והתשובות למשפט הבאות. תקראו גם בכתובים ואף משפטנים. השאילתה צריכה להיות שאילתה קצרה והתשובה תשובה קצרה, וזו לא נחשבת לשאילתה קצרה. אבל מכיוון שזו פעם ראשונה, אז אני רק מעיר את זה להערה לסדר. עכשיו ברשותך אני עונה. על נושא אכיפת החוק והסדרת הסדר הציבורי אמונה משטרת ישראל. עיריית כרמיאל באמצעות השיטור העירוני פועלת בשיתוף פעולה עם משטרת ישראל על מנת לקדם את הביטחון האישי של כל תושבי על ידי משטרת ישראל ובהצלחה רבה. ובאשר לרמיה ולהלן העובדות. ברמת רבין ובגבעת מקוש במקומות משפחות בדואיות בשטחים שהופקעו בתהליך שהושלם במלואו על ידי מדינת ישראל בשנות ה-70. לאחר שנבחרתי לראשות העיר בשנת 89, החלטתי לפתור את הנושא באופן אנושי ולקיים דיאלוג בין הגורמים השונים לשם השפעה ישירה לקידום הנושא. יזמתי מפגש בין נציגי הבדואים, נציג המנהל וחברי כנסת ערביים. לאחר מסכת דיונים ארוכה נחתם ההסכם בשנת 95. למשא ומתן בין המדינה לבין הבדואים יש היסטוריה ארוכה ומורכבת, ובשנת 95 נחתם הסכם בין המדינה לבין המשפחות הבדואיות. המדינה מילאה את כל מחויבותיה על פי ההסכם. הוכנה תוכנית בניין עיר לשכונה עבורם, ואף נבנו בה 3 בתים של משפחות שהתפנו מהשטח. הופשרו שטחים והוכנו שומות על ידי שמאי ממשלתי למתן פיצוי על המבנים בהם הם מתגוררים. מרבית המשפחות לא פעלו על פי ההסכם ולא פינו את השטח. תושבי רמיה מתלוננים על מצוקתם ומודאגים מעתיד ילדיהם, יכלו לפני זמן רב לשים קץ למצוקה ועודם יכולים בתוך זמן קצר לשנות ללא היכר את תנאי מחייתם. זו התשובה. יש אפשרות לשאול שאלה קצרה לאחר התשובה, זו אם יש. אוקיי, תודה. ציינתם שמרבית המשפחות לא פעלו על פי ההסכם. כיצד פועלים כדי כן לאכוף את ההסכם הזה? בית המשפט, לא. אני אענה. יש פסק דין שמחייב אותם להיענות לדרישות המנהל לפנות את השטח, לקבל פיצוי, לקבל אדמה אחרת. והוא קצב זמן, ומי שעובד מול זה זה מינהל מקרקעי ישראל, מדינת ישראל, לא העירייה. אוקיי, שאלה שנייה. אתם רוצים להקריא או הסתפקו בהקראת תשובת ראש העיר? התשובה לא צריך את השאלה. אז אני מקריא את התשובה לשאילתה שנייה. לאורך כל השנים עיריית כרמיאל מפרסמת את הפרוטוקולים של ישיבות מועצת העיר. מסוף שנת 2008 העירייה מקליטה על פי חוק את הישיבות ומפרסמת את המבחנים שלהם באתר האינטרנט של העירייה, כולל פרסום הישיבה האחרונה תוך שבוע מיום הישיבה. השבוע הייתה תקלה באתר האינטרנט שבעטייה לא ניתן היה להיכנס אל הפרוטוקולים של מועצת העיר. בסוגריים, בשאר הפרוטוקולים ניתן היה להיכנס לתקלה במקרה. ונכון להיום מפורסמים באתר גם פרוטוקולים של ועדה ומכרזי זיפה. בעתיד נרחיב ונכניס פרוטוקולים של ועדות נוספות. כחבר מועצה אתה מוזמן למזכירות העירייה לעיין בכל פרוטוקול בו אתה מעוניין. האם יש שאלה קצרה לתשובה הזאת? כן, יש. יש, בבקשה. האם אתם חושבים שעניתם לשאלה שלי
הראשונה, מדוע לא יוזמת העירייה תיעוד אונליין של ישיבות המועצה? מדוע העירייה לא מצלמת אותם? מעבירה את השידור באמצעות אתר אינטרנט? סליחה, אני שואל אותו. מה אתה מתאר? סליחה. לא, רגע, הם לא רואים את השאילתה הנכונה, הם רואים שאילתה לגבי דירות, לגבי דיור ציבורי. אז אני הורדתי את השאילתה השנייה, כי יצאתי מנקודת הנחה שהיום אנחנו נזכה באמת באיזשהו תכנון אורבני שכולל את כל השכונות, ככה הבנתי, אבל קיבלנו בצורה חלקית דברים שמדברים על פיתוח של המער וכן הלאה, אבל בוא נדבר. אפשר להעלות את השאילתה שירדת ממנה בישיבה? אנחנו נעלה? אין בעיה. אבל לא ענית לי על השאלה. עכשיו תשובה לגבי התיעוד בפרוטוקול. לא, תיעוד אנחנו בתהליך בווידאו. ישיבות מקליטים, ואני שוקל אם לא לצלם בלי עריכה שלך את מקובל. הישיבות אנחנו נודה לך מאוד. אני אשמח. את ישיבות המועצה. אני לא נבהל. אנחנו נודה לכם מאוד. אנחנו מסתירים, אני לא מבין. מאוד. לא, אנחנו נבהלתי שאני שוקל. שלומי, אני יכול להגיד לך שזה רק יעזור. אוקיי. מה יעזור? יעזור, מה אנחנו לא נבנה מעוניינים ולהתקלם שולה, עושים דברים כאלה יפים, למה לא צלם? אני ברשותכם עונה על שתי שאילתות נוספות של שני חברי מועצת עיר, שאילתה בעניין מועדון עולי ברית המועצות. התשובה, הבקשה הוגשה לקרן בראשית שנת 2013, מדובר על קרן העיזבונות. על פי נוהלי הקרן, תוכנית המוגשת בשנת 2013 נענית בשנת הכספים הבאה 2014. אנו מצפים תשובה מהקרן בשנת 2014, העירייה הגישה בקשה להקצבה בסכום של 120,000 ש"ח. שאילתה נוספת נוגעת להקמת בית הספר הטכני של חיל האוויר, להלן התשובה. לוח הזמנים הצפוי, כדלקמן. לפני כשנה נעשה תכנון ראשוני על ידי האדריכל גבי שוורץ, שאושר על ידי משרד החינוך. 2. סט התוכניות, הגרמושקה, הובא לאדריכלים ומייעצים לתכנון מפורט במימון משרד החינוך ומשרד הביטחון. מתכלל הפרויקט בקרן רש"י, וכ-2.5 מיליון ש"ח עומדו לתכנון מפורט. המקורות התקציביים להקמת בית הספר הטכני, משרד החינוך, משרד הביטחון, קרן היסוד. עלות הפרויקט כ-150 מיליון שקל, פתיחת שנת הלימודים. על פי התכנון, בשנת הלימודים תשע"ז 2017, בשלב א' ילמדו במוסד כ-700 תלמידים. זה לא ברכבת. טוב, אנחנו עוברים לסדר היום. יש פה אישורי תב"רים בסכום של 9.921 מיליון. בנוסף יש דבר נוסף של 300,000 שקל מרזרבות מנכ"ל משרד הפנים לשיקום כבישים ומדרכות. אם אין התנגדות, אנחנו נקבל את התב"רים האלה. אין התנגדות, רק שאלה, ברשותך. כן. מה זה תוספת לבניין העירייה? אייל, אנחנו מוסיפים לבניין העירייה חצי קומה מעל איפה שהיום האגף של מינהל הנדסה, באגף הזה, על מנת לאפשר לוועדה לעבור לשם. הוועדה יושבת במקום מאוד צפוף וצר, כמות הקניות אליה והמשימות שלו הולכת וגדלה, ואנחנו בונים מקום שיאפשר לה לתפקד בצורה יעילה, לקבל קהל בצורה יעילה ולתת שירותים. היקף הבנייה 300 מטר מרובע. תודה. אתה יכול לבנות מי בעד לאשר את התב"רים? ירים את ידו בבקשה. פה אחד. תודה. עדכון שיבוץ ועדות העירייה, יש לכם את כל הטבלאות, גמרנו אני מקווה, כל השיבוצים של הוועדות. אם אין התנגדות, אני לאשר אותם. אישרנו? לא, אני ביקשתי שינוי. אני רוצה להקריא כמה שינויים ולאפשר, משה, אתם ביקשתם להכניס כמה שינויים אצלכם. בואו כבר נעשה את זה. אז אמרתי, אני ביקשתי בוועדת החינוך להחליף את משה גופן בגלית הר אבן. עוד שנייה נרשם, גלית הר אבן.
ובוועדת איגוד ערים לביוב להחליף את תמי זוזל במשה גופן. ואני מבקש לרשום בתאגיד המים את תמי זוזל כפוף לאישור בסדר? היא צריכה לעלות לעבור ועדה. 100%, מקובל. זהו? כן, יאללה. מה עם הטבלה של 300,000 שקל? סיימנו את הוועדות, סיימנו. אני מקריא עוד כמה שינויים. בוועדת המכרזים ביקשה רשימת חי, ממלא מקום ליאיר שטרן את פנחס סורוקה. בוועדת הכספים ממלא מקום לפנחס סורוקה אוריאל מלכה. רק שנייה אחת, תסלחו לי, נראה לי שיש עוד אחד. בוועדת משנה אני אומר בכפוף, בוועדת משנה בכפוף לאישור משפטי. קיבלתי הערה שלא בטוח שבוועדת משנה אפשר למנות ממלא מקום, אבל רשמתי את זה בכפוף לייעוץ משפטי. ממלא מקום לפנחס סורוקה אוריאל מלכה. בנוסף לזה, לפניכם בקשות של גזברית העירייה למנות בעלי תפקידים אחרים מהגזברות בוועדות העירייה, ואותם אנחנו נכניס גם כן לפרוטוקול. זה השיבוץ הסופי של ועדות העירייה, ובסוף חודש ינואר, עד סוף חודש ינואר, על פי הנחיה שנתן ראש העיר לבצע הוועדות, כל הוועדות אמורות להתכנס. תודה רבה. מה עם ממלא מקום? סליחה. תאשר. אוקיי, אישרנו. לגבי ממלא מקום, יש אפשרות ממלא מקום בוועדות. נוספים? נוספים או אפשר גם אחר כך? אז תגישו. אין בעיה. נגיש, צריכים אישור. אז בוועדה הבאה נביא את זה. אוקיי. אז אישרנו את סעיף 3 ו-4. אישורי פרוטוקולים. יש פה פרוטוקול ועדת כספים, למעשה אישרנו את תקציב העירייה. פרוטוקול, לאשר את פרוטוקול ועדת תמיכות. יש מישהו מתנגד? יש שני פרוטוקולים. אמרתי, אישור פרוטוקול ועדת תמיכות מספר 2. ויש עוד אחד בתוספת נושאים. הנה. זה התוספת, ויש תוספת, נכון? יש פרוטוקול נוסף. שני פרוטוקולים בעניין הזה. אם אין התנגדות, אנחנו מאשרים את הפרוטוקולים, שני הפרוטוקולים של ועדת התמיכות. סעיף 6, אנחנו מבקשים למנות את מנכ"לית החברה הכלכלית כדירקטורית בבר לב, שאנחנו שותפים שם, במקומו של מנחם טפר שנבחר למנכ"ל העירייה. אם אין התנגדות, נאשר את המועמדות שלה. וסעיף 7 זה אישור חוזה חכירה בין עיריית כרמיאל לבין קהילת ידיד נפש כרמיאל. יש פה חלקה, גוש. שלמה, אתה רוצה להגיד על זה משהו? אני צרפתי חוות דעת. מדובר בהקצאה שנעשתה לקהילת ידיד נפש כרמיאל על פי נוהל הקצאות. אושרה בוועדת הקצאות ולאחר מכן במועצת העיר עוד ב-2011. והפרוצדורה היא שלאחר אישור בוועדת ההקצאות במועצת עיר מביאים למועצה את ההסכם לאישור. יש צורך באישור המועצה ברוב חבריה ולאחר מכן אישור של משרד הפנים. אני מסתייג מהסעיף הזה כי אני חושב שאם אני זוכר טוב בשנת 2011 אמרנו שיביאו את זה ביחד עם הקצאה לבית כנסת במקוש. בבית כנסת במקוש מתעכב הרבה זמן, והצורך אני חושב שיהיו שם... לא שאחת לשנים. למה? להם זה הזדרזו ובבית כנסת במקוש. לא מזדרזים. לא מזדרזים, אבל למה לא מקימים את זה? הגיע הזמן שבאמת לטפל בזה. כבר תקופה ארוכה, זה לא יום ולא יומיים, ואפילו היה תקציב ממשרד השיכון לנושא. אתה רוצה שאני אעלה את זה להצבעה? מה? להעלות את זה? זה לא עניין להעלות להצבעה, לא, זה עניין שאני... יירשם בפרוטוקול שהסתייגת, אנחנו מאשרים. הייתה פה משלחת של אנשי עסקים מאוד רציניים מסין,
סיירו פה בארץ, נפגשו עם נשיא המדינה גם. בסופו של דבר הם הגיעו גם אלינו, והם ביקשו לכונן ערים תאומות בינינו לבין העיר שלהם, בעיר בשם פוג'ו, ממחוז נאנשים, שנמצאת שעה נסיעה כ100 קילומטר משנגחאי. עיר לא גדולה, ליבת העיר 500,000 תושבים, סביבה יש ודאי עוד כמה מיליונים, 2 מיליון, אבל ליבת העיר זה 500,000 תושבים, אנשים מאוד נחמדים אגב, מאוד, כבר יצרו קשר עם תעשיינים שלנו פה, אפילו היה סיבוב רציני בעיר, היו פה במשך יומיים, ממש יומיים שלמים הם סיירו פה בעיר, מאוד התלהבו, ואני הוצאתי אישור העירייה לכרות איתם ברית ערים תאומות, בינינו לבין... בוא נטייל שם, שיקבלו גם אותנו. אם אין התנגדות, אני מציע לאשר את זה. אני לא מתנגד, שאלה בעניין. מה המדיניות של העירייה בנושא של ערים תאומות? כל מי שמגיע ומבקר עושים איתו ברית תאומה? בכל עיר שמכבדת עצמה יש לה ערים תאומות. ויש מדיניות. בכל מיני מקומות. אנחנו תלוי איזה עיר ואיפה, אבל בעיקרון... הרבה ביקשו, לא לכולם הסכמנו. אנחנו בוחרים. בעיקר הקשר זה בין נוער. בעיקר הקשר זה משלחות נוער שהם שולחים אלינו, אנחנו שולחים אליהם. אוקיי, ומתי נראה את ההסכם? הכל פסטיבלים שהם מקיימים, אנחנו מקיימים, הם באים אלינו לפסטיבל המחולות. באמת חתמנו על הסכם אחד בסין. וזה טוב גם לעיר, אבל חבר'ה, אנחנו בעד. אוריאל. בעד. יש שם כנסת. שאנחנו בעד. אנחנו רוצים רק לדעת. אני רוצה רק להגיד לכם שבסיור, אתה יודע? בסיור במפעלים, משה, אם המפעלים מעניינים אותך, בסיור במפעלים מצאנו הרבה נקודות השקה, הלוואי שנוכל לייצא לסין, זה שוק מצוין, והם בונים שם אזור תעשייה של הייטק שהם קוראים לו סין וישראל. אנחנו חושבים שהיחסים עם סין הם מאוד חשובים למדינת ישראל וגם לנו, ועושה רושם שנושא התעשייה הוא בראש מעייניהם, ולכן השיתוף הוא מאוד חשוב. תודה שלה. טוב, אם אין התנגדות, אז אנחנו מאשרים את ההתקשרות. סעיף אחרון זה תיקון צו העיריות. בבקשה, שלמה. באוקטובר נכנס לתוקף תיקון שביצענו בחוק עזר בנושא של שמירת איכות הסביבה ושמירת הסדר בניקיון. הוכללו בתיקון שני סעיפים למעשה, אחד אוסר הכנסת משקאות משכרים לפארקים בשעות מסוימות, והשני אוסר הכנסת נרגילות. על מנת שפקחים יוכלו לרשום ברירות קנס, יש צורך לקבוע את זה במסגרת צו העיריות שפורט לכאן בסדר היום. ומועצת העיר צריכה להחליט על אישור העבירה כעבירת קנס וגובה הקנס שהוצע. גובה הקנס, הנהלת העיר ממליצה על 475. אם אין התנגדות, אנחנו נאשר את זה. אז תזהרו לא לאשר את הדירות אחר כך. רבותיי, תודה רבה. ערב טוב.